אצלכם אחראי על המקל. קפטן זלוג. קפטן זלוג. אנחנו פה אחרי שנפלנו על המשפחה הנחמדה בשדה בוקר. ימצאו אותנו. למעשה מה שקרה זה שפשוט תפסו אותנו שתי פקחיות, תכלס, תפסו אותנו שתי פקחיות של החברה הגנת הטבע, אמרו... שמורת הטבע והגנים. אחת ממש נמוכה כזו, קטנה, קטנה. יפה, קלטת. ישבה בעג. כמה היא נמוכה. לא, היא הייתה מאוד סמכותית האמת. בהתחלה התחילה יפה, מי אתם? בהתחלה חשבתי שאישי כזה יוצאות בשביל... באה לעזור. אבל לא... היא באה להגיד לנו, לכו לישון. לא, אבל אני לא ראיתי שזה האוטו של השמורות הזה. האמת גם אני לא. והיא שואלת אותי, ותגידו, איפה אתם ישנים הלילה? וזה כזה, מה? כאילו, אני ישן פה. האמת, זה אחותי עושה הרבה מסתובבת כאן על הקו, ועשו לכם לישון פה, לכו לישון. על כל פנים, מה שקרה זה שבסופו של דבר הגענו לחניון וראינו פה המולה אחת גדולה, למרות שלא רואים שנבע בחושך. ואז האיש הנחמד הזה בעצם אמר שגם אותך לא ככה רואים. תטילו מטבע. ומי כמוכם יודע כמה שאני אוהב. סליחה? הקצין לשעבר בצבא משהו? יש דיבור כזה? ממש לא. חפש, חפש. ולא ראו בית ספר לכל נוער, בכלל מסטריט אותנו. יפה. על כל פנים אנחנו פה פעם שעבר זה היה מצות וסלט, עכשיו זה תפוחי אדמה. אין סטייקים? סטייקים של החברה האלה יש, יש שם הרבה סטייקים. אם אתה ממש בקטע, אם תלך לקבוצה אחרונה, שם יש כבש. אבל זה החלטה שכאן, אנחנו פשוט לא חושבים. על כל פנים, קפטן זלוג, אנחנו פה ללילה, מחר ממשיכים למכתש.